הודעה, גם מחר אני אגיד, אנא להירשם לביקור בפורים למשפחת הרב נחמיה לוי, יש מודעה בחוץ, כדי לשמח את הילדים, והאימא מאוד שמחה על זה. שאלה, מי שמחר בית, האם הוא גם מחר את מיזוג האוויר, את נברשות הקיר, את נברשות הקלייה, את גופי התאורה, את המחליצה, את השעון התלוי, את הארונות המוברגים, את החלונות ההזזה, וכולו. תשובה, כמובן, במסכת בבא בתרא, איזה דף? מה? לא בדיוק, רמז, תראו את החלון, מחר את הבית, לא מחר את מלבנות החלונות, דף סמכתת עמוד א', עוד לא הגעתם לשם בחזרה השמינית על המסכת בבקיאות. זאת אומרת, מסגרות החלון לא נמכרו, כי הם ליופי. הם לא אורגנית חלק מן הבית. או כמו שאומרים הלמדנים, זה לא מה שנותן הבית שם של בית. זה קישוט. כלומר, מה ששייך להגדרת הבית כבית, נמכר עם הבית. מה שלא פוגע בשם בית, לא נמכר. ולכן, הנברשות, האם חשמל זה נותן הבית שם של בית או לא? ודאי. בימינו אין דבר כזה בלי חשמל. לפי זה, צריך להשאיר את גופי התאורה ואת הנברשות. לא. הוא יכול להוציא את ההוריד את הנברשות היקרות ולשים במקום זה חוט עם נורה. גם גופי התאורה, הוא יכול להוריד אותם ולשים במקום זה דבר פשוט. מה הדין המחיצה הזאת? הוא יכול לקחת אותה. זה לא עושה, פעם לא הייתה פה מחיצה. זה לא עושה את הבית כבית. אגרות משה, חושן משפט, רש י"ד, סעיף י"ד, אחד מכר את החנות, והייתה מחיצה באמצע. הוא לקח את המחיצה. הוא אמר לו, מכרתי את המחיצה. החנות היא חנות, בלי המחיצה. שמתי מחיצה, כי ככה נוח לי. אבל המחיצה, לא מכרתי. מה דין הארונות המוברגים? הם לא חלק מן הבית. מה דין מה יש פה עוד בבית? מה? ארונות מטבח? לא, לא חייב להיות ארונות מטבח. אתה רוצה, תשים לך בעצמך ארונות מטבח. כיור מטבח, זה כן, צריך להיות כיור. אבל, לא. פינת מטבח, אתה לא חייב. מי אומר, פינת מטבח, אפשר שולחן וכיסאות. תביא שולחן וכיסאות. תביא לך ארון. מה, ארון מטבח חייב להיות תלוי על הקיר? יכול להיות מונח על הרצפה? ארון מטבח. מה, פה במטבח יש ארון מטבח? לא. הנה הוכחה.
ישיביש, אין פה במדבר, ארון מדבר. יש מדפים תלויים, בסדר, תיקח במדפים. מה הדין חלונות? לא, חלונות זה חלק מן הבית. בית צריך חלונות. כיורים באמבטיה צריך לשיר. אמבטיה יש כיורים. אמבטיה בלי כיורים זה כמו גוף בלי נשמה, ארץ ישראל בלי תורה. כן, מה? כן, בוודאי. אתה יכול במקום הכיור היפה, לשים כיור ישן. באת היה כיור ישן, פעם שמת כיור מי לא יודע איך קוראים לזה, אתה יכול להוריד, לשים את הכיור הישן. כמובן, לחבר את כל הצנרת כמו שצריך, כן? זה משהו אחר. זאת אומרת, אם הוא ראה מה שיש, אבל יש הסיפור של המחיצה, של התשובה של הרב פיינשטיין, שהוא על פי הגמרא שלנו, שיש המסגרות היפות של החלונות. הוא ראה ככה, בסדר, הוא ראה. הוא גם ראה שולחנות וכיסאות. זאת אומרת, הוא אמור לדעת שזה לא אורגני, זה לבית. הוא ראה את הנברשת, הוא ראה, אז מה? והדברים האלה הולכים או על פי הסכם מפורש. לכן, אנשים חכמים עושים סיור ורושמים כל דבר. נברשת, כן, לא, לא, כן. אם לא, הולכים על פי מנהג המדינה. ומנהג המדינה זה מה שאורגני לבית או לא אורגני לבית. אפשר לחשוב שיש לו בית. מזגן, זה מחלוקת, מסובכת. כלומר, אם היית שואל את השאלה הזאת, כאשר הוקמה הישיבה, ולא היה פה מזגן, היו אומרים לך, מזגן, זה דבר יוקרתי מאוד, יקר, בוודאי שהוא מוכר את הבית, הוא לא מוכר את המזגן. אם היית שואל את השאלה עוד 30 שנה, כאשר הבן שלך ילמד פה בישיבה, אז היינו אומרים, בוודאי, המזגן שייך לישיבה, לחדר, כי בעוד 30 שנה לא יהיה חדר בלי מזגן. היום זה מצב ביניים. יש מקומות עם מזגן, יש מקומות בלי מזגן. לכן, זה ספק. מה בקרה של ספק? המוציא מחברו עליו הראייה. מי המוציא מחברו? מי שקונה את הדירה. הוא מוציא מחברו. אמנם מי שמוכר את הדירה, הוא מוציא את המזגן מן הבית. אבל מוציא מחברו, אין הכוונה מוציא פיזית, אלא מוציא מן האחיזה. עכשיו מזגן זה דבר ביניים, כן? כי אז המנהג היה שיש גם חדר אפל. איפה כתוב שחדר חייב להיות מואר? עכשיו כל החדרים מוארים. תראו כמה יש פה גופי חימום, גופי תאורה. יש גם אומרים שללמוד אם אין מספיק אור, זה מקלקל את העיניים. זה מחלוקת בין האימהות ורופא העיניים. האימהות אומרות שזה מקלקל, רופא העיניים שזה לא מקלקל. הלכה כרופא העיניים ומנהג כאימהות. וכידוע, מנהג דוחה הלכה. זה מה לעשות. זה כמו המחלוקת, למה מצטננים? מחלוקת בין הרופאים והאימהות. האימהות בגלל שהחלון פתוח בקור, והרופאים בגלל שהחלון סגור בקור. כי הרופאים טוענים שזה בגלל חיידקים, והאימהות אומרות, איפה חיידקים? לא ראו חיידקים, אלא זה בגלל שהחלון פתוח וקר, ומכריחים אותך לצאת מן הבית עם 18 סוודרים, פלוס עוד סוודר 19 נגד ברכת המלשינים, וגם פה, הלכה כרופאים,
והמנהג כאימהות. ראה וזרת, אנא לא להתבקר עם אשתך בנידון. טוב, הקיצור, זה כפי... יש דוגמה מאוד יפה. המוכר את הבית, האם הוא גם מכר את המפתח? כן או לא? מה? איפה זה כתוב? לא, מחלוקת הפוסקים. מה? משנה. הוא לא על הרמה, הוא לומד משנה. שבעה לומדים גמרא, לא משנה. על כל פנים כתוב המשנה שהוא לא מכר את המפתח. איזה מין משנה זאת שהוא לא מכר את המפתח? תשובה. אז המפתחות היו כמעט אחידים. כדי להתאים מפתח למנעול, היה צריך כזה מין שיפוץ קטן. ולכן הוא לא מכר את המפתח. אבל בימינו, המפתחות הם שונים. מה הוא יעשה עם המפתח? יתר על כן, מכר את הדירה, אסור לו להשאיר אצלו אף מפתח. כן, זה לפי המציאות של המפתח. או מציאות של מיזוג אוויר, או מציאות של חדר אפל. מי עוד רצה לשאול? לא. כן, רוצה לשאול. לא, המוציא מחברו זה הקונה. ש? זה יכול להיות, אבל פה אתה צריך להוכיח שקנית את זה. אם לא, זה לא שלך. מה עוד? מזוזות. מזוזות זה כבר נושא יותר מסובך. כי כתוב, זה כבר הלכות, לא חושב משפט, אלא יורד דעה, שאסור להוריד מזוזות. אסור להשאיר את הבית בלי מזוזות, גם אם לא גרים. במזוזות עולה הרבה כסף. כמה זה עולה מזוזה, לא יודע, 100 שקל, 200 שקל. אז לפי זה, הוא צריך להשאיר את המזוזות. כמובן, בית מזוזה, הוא יכול לקחת. אם זה בית מזוזה יפה, יכול לקחת בית מזוזה, ועשוי במקום זה, בית מזוזה מפלסטי או סתם ניילון וזה. עכשיו, מה עוד הוא יכול לעשות? יכול לעשות, להוריד את המזוזות היקרות, ולשים מזוזות פשוטות. העיקר שיהיו מזוזות. מזוזות כשרות, כמובן. מה עוד יכול לעשות? אם זה דירה שהוא קנה, או שכר. נכון. כי גם הסוחר צריך לשים מזוזות. חובת הדר. כשאתה נכנס, תוריד את כל המזוזות של בעל הבית, תשים את המזוזות שלך, אתה יוצא. תיקח כל מזוזות שלך, תחזיר של בעל הבית. אחרת גם אני צריך. אם אני משאיר את המזוזות של בעל הבית, אני צריך לבדוק אותם. אלא אם כן, הוא צדיק גדול. אם לא, אני צריך לבדוק. אחר כך עם צולות, אני צריך להחליף, וכן הלאה. לא, אני לא שואל שאלות. אני מחזיר את המזוזות, אפילו אני רושם, מזוזה הזאת, דלת 2, דלת 3, להחזיר כל מזוזה במקומה, כי לפעמים המזוזה הזאת היא במקום חיוב מדורייתא, חיוב מדרבנן, חומרה, יותר מחומרה. רושם על כל מזוזה, איפה לקחתי, שמתי בצד, מחזיר, לא יודע אם הן פסולות או לא, אני לא חייב. לבדוק. דיברנו על זה פעם, על התלמיד שבדק את המזוזה והרב שלמה זלמן אוירבך כמעט זרק אותו מישיבה. אם כן, אז יש פתרון. עכשיו, אני גם יכול לדרוש מהנכנס החדש, שלם לי על המזוזות. ולפעמים הוא לא רוצה לשלם. הוא לא רוצה לשלם. הוא חילוני או שהוא לא רוצה לשלם. או שעוד לא נכנס אף אחד. אז אין מה לעשות. או, אני יכול לומר, הוא שם את המזוזה שלו, באותו רגע אני מוציא את המזוזה שלי, ושם בבית החדש שלי. גם זה. בסדר גמור. כי לא השארנו את הבית בלי מזוזה. וכן אמרנו ארבע דברים לגבי מזוזה. א', גביית תשלום. ב', החלפה סימולטנית. ג'
בתי מזוזה, ד' שכחתי. מראש להוריד את המזוזות של בעל הבית ולשים שלו ולהוציא. להוריד את המזוזות היקרות, זה הדבר הרביעי, ולשים את הזולות שלו. פה זה יותר, פה זה לא הלכות חושן משפט. כי המזוזות, אם לא היה דיני יורדיה, המזוזות הם שלי. אבל בית בלי מזוזה זה לא בית. כן, אבל המזוזה היא חובת הדר. הוא חייב המזוזה. אני לא חייב. אני, יש לי בית חדש שבניתי, אף אחד לא גר. אף אחד לא צריך לשים מזוזה. אני מוכר את הבית, תעשי מזוזה. מה אתה רוצה שיזיז את המקווה? תראה, כל מה שיש בבית, מה זה כל מה שיש בבית? כל הכיסאות, כל השולחנות, כל תמונות האירוסין שלו, מה פירוש כל מה שיש בבית? בזה הולכים אחרי, כל הלכות מכירה, אומר הרמב״ם, הולכים אחרי מנהג המקום. אלא אם כן, יש הסכם מפורש, חתום, או בעל פה, זה לא משנה. אז כיוון שמקווה זה דבר נדיר מאוד, אז זה לא בטוח שזה נכלל במחירה. צריך לומר בפירוש. אני לא יודע איך אפשר להזיז מקווה, אבל נגיד שאפשר להזיז מקווה. זה נשאר בבית, אבל זה נשאר שלו. זה כבר משהו אחר. אז זה לא זה לא חפצים, זה חדר. טוב, השאלה אם זה נכלל או לא נכלל. איך כתוב, מי שמוכר. לא, מי שמזכיר. מזכיר את הבית, האם הוא מזכיר את החצר? לא בטוח. הוא שומר את החצר, בחצר, סוסים, והוא מזכיר מקום בחצר לאנשים שבאים עם סוסים. זה לא בטוח שהוא יזכיר את החצר, יזכיר את הבית. הכל לפי מנהג המקום. אז לא היו מזכירים את החצר. יש שימוש לחצר, חיסור לבית. חצר זה לא שיושבים ועושים, שרים שירי בני עקיבא. לא, זה לעבוד. כן? אם אפשר להוריד. תראה, אם זה ספק מדרבנן, אם זה ספק מדורייתא, כגון דלת, כמו פתח בלי דלת. הרמב"ם אומר, לא צריך, הוא כן צריך, ספק, טוב, חייבים. אבל מסדרון יכול להיות שחייבים. כי יש, אמנם במסדרון אין דלת, אז זה ספק אחד. צריך לראות אם יש עוד ספק. יש מזוזות, יש משקוף, ולפעמים אין מזוזה. אם אין משקוף, אז יכול להיות ספק שני. אז זה חומרה. אם זה חומרה, הוא יכול להוריד את המזוזה. אם זה חומרה. פה במסדרון יש מזוזה כל מטר בפרוזדור. עיין שם. שם, כן. לכאורה כן. כי גם בלי אמבטיה, זה בית. אני יכול לקחת את האמבטיה. אף על פי שזה נראה מוזר. כי זה באמת, אבל תלוי, לא יודע. עכשיו, פעם היה האמבטיה, זה היה כזה כלי, מונח. אפשר לקחת. עכשיו זה מוטבע. זה טכנית, אי אפשר לקחת את האמבטיה. מה? כן. למה הוא מפרק? לא כי הוא צריך אמבטיה, בשביל ההלכה. נשמע. עצם הדין, כן. אז הסתבכת, כי אתה לא יכול להחזיר את המזוזות הפסולות. לכן, אמרתי, נכנסים,
לא בודקים, מורידים, שמים בצד, יוצאים, מחזירים. אבל אם בדקת והן פסולות, אין מה לעשות, אתה לא יכול להחזיר אותן. אתה, כי אסור לך לשיר בית בלי מזוזה. אלא יש ארבע פתרונות שאמרתי קודם. אפשר לחשוב שכולם פה יש להם בית, מוכרים, קונים, וזה. תרשום, הם לא יקבלו מלגה. כן, מה? את מי? של בעל הבית. לא, אין לו אחריות. הוא יכול להוריד. מזוזה, דיברנו. מזוזה של אדם, בודקים כל כך וכך שנים. הוא לא חייב, אבל הוא לא יודע מי הבן אדם וזה. אז תחליף את הכל. זה היצע. בלי לבדוק, אם אתה בודק, אז יש שאלה שלו. אם זה פסול, אתה מסתבך. שאלה אחרונה. יש גלריה בבית, כמו בספרייה, בחלק השני. לא, זה לא חלק מן הבית. כי בית בלי גלריה, יש לו שם של בית. זה דומה למחיצה. מה לי מחיצה ככה, מה לי מחיצה ככה? אף אחד לא גר היום בחדר גדול. פעם היו גרים בחדר אחד, כל המשפחה בחדר קטן. עכשיו זה לא שייך. אבל המחיצה זה לא חלק מן הבית. גם קירות הגבס זה חלק מן הבית, כן? ומה ו? סחורה, כן. זה שאלה אחרת, לא קשור לעניינים. אתה סתם שואל אם אפשר. כן, בתנאי שהוא לא מקלקל. כן, בתנאי שהוא לא מקלקל, כי זה מנהג המדינה שמותר לבן אדם לבריג. יכול להיות, כשהוא יוצא, הוא צריך אחר כך לסתום את החורים ולהחזיר למצב הראשוני. כי הוא אומר, אני, כשהזכרתי לא היו חורים, ואתה משאיר לי חורים, תסתום את החורים. אבל זה לא קשור לעניינים. פעם אחרת. טוב, עד כאן שאלות של השירים.